איפה בן אדם הולך? מתי הוא הולך? מתי? גם זה מהקדוש ברוך הוא. המכין, כאן כתוב המכין. מה זה המכין מצד גבר? מקודם לא היה כתוב המכין זוקף כפופים, המכין מתיר אסורים. לא עשו את הברכה בנוסח הזה. אני חושב שהניסוח הזה בא להעיד על מימד נוסף של צעדי רגלי והליכת האדם. איפה? איפה? אתה הולך לפעמים, פוגש בן אדם שלא היית רוצה לפגוש אותו. אתה הולך ופוגש בן אדם שכבר מזמן מזמן רצית לפגוש אותו. ובדיוק מה שקוראים תזמון, הנה הוא כאן. הנה הוא כאן. אז זה במקרה, יחדתי ללכת ברחוב בצד הזה של המדרכה, בצד הזה, בכלל להגיע ליעד מכביש אחר, מרחוב אחר, ובדיוק באתי, אני בטוח שלכולכם זה קרה. אני בטוח, אין לי ספק. שהלכתם במקום כלשהו, ופגשתם את מי שלא רציתם, והלכתם במקום כלשהו, פגשתם בדיוק את מי שרציתם וחיפשתם זמן רב, אז מה יכול להיות שזה מקרה? ודאי שזה לא מקרה. זאת השגחה. סופר בגמרא שבזמן שלמה המלך היה לו סופר. הוא יודע לכתוב משהו מאוד מאוד מיוחד. מאוד מאוד מיוחד. פעם הרי לא היו כלים כמו היום. אז מי שידע לכתוב כתב יפה, הוא היה בעל מעמד רב. אז הוא היה המזכיר של המלך, כותב לו מכתב עם שלמה המלך. והנה שלמה המלך פגש את מלאך המוות, וראה אותו עצוב. אמר לו, למה אתה כל כך עצוב? אמר לו, אני אגיד לך את האמת. בשמיים הטילו עליו את התפקיד להרוג את המזכיר הזה של שלמה המלך. וכואב לו הלב עליו. כזה באדם חמד, צעיר, טוב, לכן הוא עצוב. איך זה שלמה המלך שמע את זה? על המקום, הזניק אותו, את הסופר, השפה של ימינו שם לו הליקופטר, ולקדמונים ידעו לעוף ממקום למקום, מה שקוראים קפיצת הדרך, גם בלי הליקופטר. לאיפה הקפיץ אותו? לעיר לוז. הייתה עיר אחת שאף בן אדם לא מת אף פעם שם. למה? כי בעיר הזאת לא אמרו שקר. אף בן אדם, לא איש, לא אישה, לא ילד, לא ילדה, לא צום אלא שקר. ואיפה שאין שקר, מלאך המוות לא יכול להיות. כי הוא מעולם השקר. אז הוא קפיץ ישירות. שלמה המלך, את הסופר שלו, שהגיע לעיר לוז. זה מקלט. ממלאך המוות. למחרת שלמה המלך פגש את מלאך המוות, ראה אותו חייך, מאוזן לאוזן. הוא לא אומר, מה היום אתה כל כך שמח? הוא לא אגיד לך את האמת. הטילו עליי בשמיים להרוג את הסופר שלך, אבל דווקא ליד השער של העיר לוז. ואתמול שראית אותי עצוב, זה לא בגלל שהטילו עליי את התפקיד להרוג את המזכיר שלך, אני כל היום הרג אנשים, אין לי סנטימנטים. אבל הייתי לחוץ, איך אני מביא אותו על יד השער של לוז? אני יכול להרוג אותו, אבל רק בשער של לוז. איך אני אביא אותו לשם? והנה, אתה עזרת לי. אתה הקפצת אותו ללוז, ושם איך שהוא הגיע למקום הרגת אותו. זאת אומרת, בן אדם חושב שהוא רץ להתנצל, זה המשל, בן אדם חושב שהוא רץ להתנצל והוא רץ למוות. רץ למוות. לפעמים באנם רץ לאיזה מקום שהוא חושב שהוא יעשה את ההצלחה של החיים, מחמנה לתנן להפך. ולפעמים בן אדם חושב שהוא הולך למקום לא טוב, רק אין לו ברירה, ובעל כוחו, ומה, ומשם יוצאת לו דווקא הישועה. דווקא הישועה. ואת זה כינו חז"ל בפתגם. רגלו ידין איש, אינון ארווין בה. למקום זה מדבאו לתמן עזלי. זאת אומרת,
כשבאדם חושב שהרגליים הם ברשותו, והוא הולך לאן שהוא רוצה, יש לו קצת טעות. אינון ארווין, הם הערבים. למקום שצריכים ללכת, שם הם מוליכים אותו. לא הוא קובע. זה בתוך אותה הקטגוריה של הכל בידי שמיים. הכל בידי שמיים. למקום זה מתבאו לתמן אזלי. הם הולכים למקום שהם צריכים ללכת. למקום שהם צריכים ללכת. לטוב או לרע. הולך באדם בחוף. מוצא איזה כסף. תרע שקלים. מה זה במקרה לא? עברו כאן 100 אנשים ולא מצאו. וקל וחומר אם זה יהיה 100 דולר. סכום יותר מכובד. אבל אפילו עשרה שקלים. אמרו כאן 100 אנשים ולא ראו את זה. ופתאום הוא ראה את זה, הוא הרים את זה. ואם הוא ילך 2 מטר באמצע הכביש או בצד השני של המדרכה, הוא לא ראו את זה. אז אם בן אדם מאמין שאת 10 שקלים, כן, אפילו 10 שקלים, זה מהקדוש ברוך הוא. אז ממילא הוא חייב גם להאמין שזה שהוא הלך בצד ימין של המדרכה, גם זה מהקדוש ברוך הוא. כי אם לא היו למרים. זה שהוא בדיוק הוריד את העין וראה גם זה מהקדוש ברוך הוא. המכין מצד אגב. המכין מצד אגב. לכן בתפילת הדרך אנחנו מברכים תוליכנו לשלום, תדריכנו לשלום, תגן חפצנו לשלום. הכל זה מכין, מכין מצד אגב. ואז אתם יכולים לשמוע סיפורים, לרוב. בן אדם, הוא רצה ללכת לכאן ולשם, ובינתיים הוא התעכב כאן ונזכר ללכת שם, והתחיל לנסוע, קרתה תאונה. אם הוא יוצא 10 דקות לפני זה, או 2 דקות אחרי זה, זה לא היה קורה. אז הוא שכח מה שהוא עולה לבית עוד פעם, וככה כמובן גם להפך. ככה גם להפך. תמיד שתקראו, זה בולט אז, אז כותבים את זה. עיתונת מטוס או משהו, אז תראו שבן אדם אחד עמד וצעק, אמרו לו, נסגר, יצרח, נתראה, ואני התקעתי וזה, וכאן, נסגר. אחרי כמה זמן הוא שומע, שעה-שעתיים, מטוס התרסק. אז זה שהוא הלך לכאן ונתקע שם, ועצרו אותו כאן, זה מהשם מצד הגבר, שלא הגיע. וככה גם להפך. אתם תשמעו שהיה בעד אדם, הוא מוכר לצוע, הוא לא תשמע, הכל המטוס תפוסה מלאה, אין מקום. תחכה, אם לא יגיע מישהו אחד, עוד לא יגיע, תצא, לא יגיע, כנס, קפוץ. והוא עשה את עסקת חייו. ברגע האחרון הצליח להיכנס, יש לו פגיעה פגישה בלונדון, ושם הוא יודע מה הוא יעשה. ואחרי שעתיים הוא התרסק שם באוקיינוס, יש שם. אז אלה היו צעדים של השם ואלה צעדים. רק לא ידיד, יש אינון ארווין בי. המכין מצד אגב. אני חושב שהמילה מכין, היא באה ללבד דבר מעבר לתודה הגדולה על כל המערך הפיזיולוגי של הגוף. גוף שבן אדם הולך על כל המורכבות שבזה, שזה ראוי לתודה עצומה. אבל המכין בא ללמד עוד משהו. שאני מודה שהקדוש ברוך הוא מתכנן את הכל, ולא אני. הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. ואז בן אדם חי במצב אחר. כשיש לו איזה כישלון ולמי אין, הוא לא מאשים לא אותו ולא אותה ולא אותם. תמיד בן אדם מחפש את השם. בגללך איחרתי, בגללך לא הגעתי, בגללך ככה, בגללכם. הוא יודע, זה לא זה מאשים. לטוב ולרע. כאן השם כיוון לו את הציידים ויצא דבר טוב. הוא מודה לקדוש ברוך הוא, תודה רבה שהולכתני בדרך, שהצלחתני בדרך, ולהפך רחמנא ליצלן. יש גם דיין האמת, שהוא מודה או מסכים, איך שתגדירו את זה, ברמה הרוחנית שלו, שמה שקרה זה בגלל שהקדוש ברוך הוא כיוון את הצעדים שלו באופן כזה וכזה שצרה. ולא השם, לא הוא, ולא היא, ולא הם. כי אם לא נגזר עליו, אף אחד לא יכול להזיק לו. אף אחד. אז כשבן אדם משנן לעצמו את זה, הוא נמצא בצמידות עם הקדוש ברוך הוא. והצמידות הזאת היא
שהוא כל הזמן נמצא, כמו שאומר הפסוק, ואני תפילה. תכין לי את הצעדים. תכין לי את הצעדים שאני לך טוב.